שלום מעיין. שלום, אני צריכה בבקשה להזמין פיצה. פיצה? כן. מאיימים עלייך? כן, אני עם חברה, כאילו בבית שלה. באיזה עיר זה? איזה רחוב? אנחנו קומה רביעית, דלת ימנית. הבן אדם שמאיים עלייך גם שמה? כן, כן, אנחנו רוצים עם זיתים ותירס, נשמע לי סבבה לגמרי. תשארי את הקם, אוקיי? אוקיי. כמה אנשים אתם תהיו בערך? אנחנו ארבעה מבוגרים ושני ילדים קטנים. יש לו נשק? לא, אנחנו לא רוצים קולה, יש בבית. אם יש מישהו לידך, תוסיפי תוספת. אני אקח גם תוספת פטריות. כמובן, לשמור על עצמך, אנחנו בדרך אלייך. מעולה. מדובר בשיחת חירום שהתקבלה השבוע במוקד 100 של מחוז מרכז. חשש לאירוע של אלימות במשפחה. במהלך המשמרת של המוקדנית התקבלה שיחה למוקד מאישה שביקשה להזמין פיצה. המוקדנית מיד הבינה שמדובר באישה שזקוקה לעזרת המשטרה. המוקדנית פעלה בתושייה רבה כאשר תשאלה את האישה באמצעות שמות של תוספות של פיצה, ובמקביל העבירה את הדיווח לניידות שבשטח. השוטרים שהגיעו למקום מיד עצרו את החשוד, ובהמשך בית המשפט האריך את מעצרו. לשמחתנו, האירוע הסתיים בהצלחה רבה וללא פגע. זה המקום להדגיש שכל אישה שחשה בסכנה עליה להתקשר למוקד 100, ולנו יש את היכולות להגיע לכל אישה ולסייע לה בכל אשר נדרש.